אז ה-word wall זה דוגמה מצוינת לזה שהכל פה גמיש והולך לפי מגמות. למה? בגלל שאני במשך 3 שנים מסביר איך לעשות משחקים כאלה כמו בוורד וול בעזרת גוגל שיטס. בעזרת הטבלאות אקסל של גוגל, איך לעשות משחקים כאלה. יש שיטה מאוד מאוד פשוטה, אבל אז הגיע הוורד וול ואיכשהו הוא באמת הדביק את כל המורים ויש המון מורים שהתלהבו ממנו, והוא מותאם מאוד לצרכים של מורים, ולכן אני אגע בו. עכשיו, מה שחשוב הוא להבין שיכול להיות שבעוד 2 הכלי הזה יתחלף ויגיע כלי אחר. חשוב ללמוד את העקרונות של איך להשתמש בכלי הזה, כי הכלי הבא שיגיע אחריו כנראה שיהיה די דומה. אז בואו נלך לוורד וול. וורד וול מאפשר לי המון פעילויות אינטראקטיביות. עכשיו, גם בוורד וול יש הגבלה של 5 פעילויות בו זמנית, וגם פה זה רק אלה שבאוויר, ואתם יכולים לשלוח לפח, ואני אראה לכם איך עושים את זה. אז אתם נכנסים לאתר וורד וול, נרשמים, ועושים create activity, והוא נותן לכם בהתחלה את כל האפשרויות. יש אפשרויות שהן רק למנויים בתשלום, אבל אתם יכולים לראות פה, אני לא אעבור על כל האפשרויות. גלגל שמות, זה אופציה שהרבה מורים אוהבים להשתמש בה. למה הכל אפור? בגלל שהוא כותב לי שעברתי את המכסה של זה שאפשר ליצור. אוקיי, אז אני הולך ל-My Activities. יש לי פה 3, בואו נעשה לו delete, ונעשה create activity. אוקיי. לא. הוא עדיין מגביל אותי, שזה מוזר. יכול להיות שזה לא עובד פה, למרות שמקודם בדקתי והוא נתן. אז עכשיו השאלה היא, איך אפשר למחוק לגמרי? מוזר. הוא מוזר ממש שהוא לא נותן לי למחוק לגמרי. טוב, זו נקודה שצריך לבדוק אותה. אני אחזור, אני לא אתעכב על זה עכשיו. אני אעדכן בקבוצת וואטסאפ את הבדיקה שלי. האפשרויות שלכם הם, כל מה שאתם רואים פה, גלגל שמות, זה משהו שאנשים מאוד התחברו אליו. לסדר על מפה, לסדר לפי ציר זמן, משחק מטוס, אני אראה לכם הדגמות של הדברים האלה שעשיתי. אוקיי, אז יש לנו פה למשל בחירת תלמיד. אתם יכולים להעלות לפה רשימה, אתם לא שומעים את הסאונד של המחשב. רק שנייה. אוקיי. יפה. להכניס פה את השמות של הכיתה. ברגע שאתם לוחצים, זה מתחיל להסתובב, ונעצר על יוסף. אוקיי, ויש... הוא לא... בוא נראה. הוא אמור לעשות זיקוקים בסוף. טוב, אז הוא בוחר שם. עכשיו, אפשר להוסיף לפה תמונות, זה ממש כלי שהוא מה שנקרא אינטראקטיבי. אפשר להוסיף תמונות, אפשר לשנות את הצבע, ואפשר מצד ימין
לשנות את הסוגי, נגיד, נקרא לזה סוגי פעילויות. זאת אומרת שאני יכול להפוך את זה ל-random cards, והוא פשוט ישנה לי את השמות שהכנסתי לקלפים רנדומליים, אוקיי? אולי הקלפים זו דוגמה לא טובה, אבל זה נורא. אוקיי, ל-word search, לתשבץ, ובעצם יש לכם פה את כל סוגי הפעילות שאתם רק רוצים, תלמדו להכין אותם, תלמדו מה אתם אוהבים, ותשתמשו בזה. עכשיו, בכלי יש חלוקה אינטראקטיביז ופרינטייבלס. הפרינטייבלס זה פשוט אפשרות להדפיס. כל הדברים שאתם יוצרים יש אפשרות גם לתת לתלמידים להדפיס, ולעשות את זה אצלם הבית מודפס, אוקיי? עכשיו, איך אני מטמיע את הכלי הזה? אז למטה, ברגע שאני יצרתי את הפעילות והפעלתי אותה, יש לי פה share עם המילה embed. לוחץ על ה-embed, והוא שואל אותי מאיזה סוג הטמעה, אני צריך שה-iframe יהיה לחוץ. יש לי, אם אני רוצה, ערכת נושא, שפה, אבל אין פה את עברית. יש פה את עברית, סליחה. יפה. אני לוקח את הקוד הזה, מעתיק אותו ומדביק אותו פה. פה הכנתי לכם את המשחק אווירון, רק שתראו. זה לא זה. אוקיי, יש פה אווירון שפשוט התלמיד צריך להגיע לענן הנכון, אז יש פה מילה בארמית, ויש לו כמה ניסיונות. אם הוא מגיע ללא נכון, אז גם הוא מתחיל לרעוד ולעשות עננים שחורים, סבבה. אתם יכולים אגב להיכנס לאתר ולהתנסות בעצמכם. זהו. עכשיו אפשר לעשות יותר משאלה אחת, פה עשיתי רק שאלה אחת. בנוסף, יש לכם אפשרות של לידרבורד. לידרבורד, הכוונה היא לוח תוצאות. אני יכול להכניס את השם שלי, Enter, ולראות את כמה אנשים ביחד איתי קיבלו, גם מבחינת ציון וגם מבחינת כמה זמן לקח להם. זה משהו שמתחבר למה שדיברנו שבוע שעבר, על האפשרות של ניהול ציונים בכיתות. גם פה יש אפשרות כזאת, My Results, לראות באופן עקבי כמה התלמידים שלכם קיבלו, הוציאו, בדברים שייצרתם להם. אני לא ארחיב על זה עכשיו, אני נותן לכם להתנסות בעצמכם. עוד דבר חשוב בכלי הזה, כן, לא הראיתי את איך נראית העריכה של המשחק, אז יש לי פה Activity Title, השם של הפעילות, הוראות, אפשר להוסיף הוראות וכדאי, והשמות והתמונות, אפשר להוסיף תמונות, אני לא יודע מה זה התמונות האלה פה שהם מוסיפים לי, לפי מה הם הביאו אותם, יוסף, אז זה כנראה תמונות של אנשים שקוראים להם יוסף. יפה, בואו נראה מה הייתם בשלומי. שלומי שבת. וראובן. לא קשור. אוקיי, אז יש פה האפשרויות אוטומטיות, זה משהו שלא הכרתי. אתם יכולים לשכפל ולמחוק. עכשיו, לגבי גלגל רנדומלי של שמות, אפשר להשתמש בזה ממש בקלות באמצע שיעור כשאתם רוצים לבחור ילד שיענה על שאלה, שישתף או לתת לו את אפשרות הדיבור, אבל אני עומד להראות לכם כלי יותר טוב בשביל הדבר הזה, אנחנו נגיע אליו עוד מעט. בכל מקרה, שאר הפעילויות פה הן מצוינות ואתם מוזמנים להשתמש בהן. אגב, בלוח בקרה, איפה שאתם רואים את הפעילויות שהכנתם, אם אתם לוחצים על 3 נקודות, אז אתם יכולים להגיע ל-share אוטומטית. לא, סליחה, זה לא זה, זה דווקא מבפנים. ה-share פה זה אם אתם רוצים להשתף לכיתה שהכנתם,
אני חוזר לנושא של שבוע שעבר, אבל מי שרוצה שילך לשבוע שעבר, להכין כיתה, לשייך תלמידים ולראות את התוצאות שלהם, או עם מורים אחרים, ורק אם אתם עושים את זה פומבי, שאנשים אחרים יוכלו להגיע לזה. אוקיי, זה היה WordWall. אגב, יש פה בקומיוניטי לוחות ודברים שאנשים אחרים הכינו. יש פה גם דברים של קודש, אז אתם מוזמנים לעשות פה חיפוש ולראות אם יש משהו שמתאים לכם, ופשוט לקחת ולהשתמש. אז זה היה WordWall.